Hey! אהלן, מה קורה? ברוכים הבאים לג'אבסקריפט ישראל! איזה כיף לראות אתכם פה. אז איזה כיף, זו תקופה ממש מעניינת, המון המון כלים חדשים ודברים יוצאים. טייפסקריפט 5 כמובן, דקורטורים, כאילו המון דברים שחיכינו להם הרבה זמן. ואיך אפשר לא להזכיר את זה שיש מהפכה גדולה של AI שאנחנו בתחתיה, ויש המון כלים ופרימורקים שעובדים עליהם עכשיו ויוצאים. אם מישהו פה עושה משהו מעניין עם זה, בונה פרימורק חדש, בונה כלי חדש שבונה מעל זה, דברו איתי, נשמח שתבואו להרצאת. וזהו, מגניב, כיף לראות פה הרבה פרצופים מוכרים. אז קודם כל, תודה רבה למליו. ולהיירז היום. יש לנו בסוף ההרצאה רפל, אנחנו מגרילים בחינם וויבסטורם וקוקה, מכלי שעוזר לפתח וויבסטורם, אני מניח שאתם מכירים, זה עורך קוד ג'אבסקריפטי, זה ה-URL, bit.ly/jsilwin, כולכם מוזמנים להשתתף, תראו אם תסכו ברישיון. אני בנג'י, אני בג'אבסקריפט ישראל, אני חושב איזה 5-6 שנים כבר בטח, אז קודם כל, תודה רבה למליו כבר אמרנו, זה תמיד כיף להתארח כאן, זה אחלה של מקום. אני רוצה כפיים למרצים שלנו, יורי, דני, נועם ובול. תודה רבה שבאתם להרצות, זה אחלה של דבר, אני ממש מחכה לשמוע. אני יודע שבחרתי את ההרצות, אז מן הסתם זה נושאים שמעניינים אותי, אז נקווה שיהיה כיף גם לשאר האנשים. יופי. קצת על הקבוצה. יש לנו JavaScript Israel, קבוצה שהוקמה בעצם כדי שיהיה מקום נחמד וחברתי לדבר על JavaScript. הוקמה כדי להיות חברותית לאנשים גם שהם מומחים וגם שהם חדשים בתחום. מכל הסוגים, מינים, מוצאים, כל הדברים האלה. זה חשוב לנו, כן? זה מספיק חשוב לנו שהסיבה שהקבוצה הזאת קמה היא כדי להיות נחמדה ופרנדלי. לכן, תהיו בבקשה פרנדלי אחד השני, אנחנו מנסים לשמור על זה בתור קהילה. יש לנו code of conduct, תקראו אותו, הוא בגדול אומר תהיו סבבה אחד השני, ותשתמשו בכלים האלה for good. את הסיפור על ג'ייסון אתם מכירים? אוקיי, אני שנייה גונב חצי דקה לספר לכם על ג'ייסון. יש בחור שקוראים לו דאגלס קרוקפורד. דאגלס קרוקפורד, כן, פעם עבד על השפה ועבד על הרבה דברים ביהו. אחד הספריות שהוא כתב, הוא כתב פארזר לג'ייסון. כן, כי הוא בגדול די המציא את זה, כן, לקחת את הפורמט הזה ולהשתמש בו בשביל לייצג אובייקטים. ברישיון שלו הוא אמר, תשתמשו בזה בשביל for good. ויום אחד IBM שלחו לו אימייל שאמר, היי, אנחנו נשתמש בזה בשביל טוב, אבל אנחנו לא יכולים להבטיח שהלקוחות שלו ישתמשו בזה בשביל טוב. אפשר exception. אז יהיה exception ברישיון של, I hereby, הוא רשם להם, I hereby authorize IBM and their minions, להשתמש בג'ייסון for evil. אז הם אמנו לו תודה והשתמשו בזה. זה סיפור נחמד. אם אתם רוצים להעביר פה הרצאה, אתם עובדים על משהו חדש ומגניב, לא צריך להיות מומחים, יש פה לינק הגשה, ממש נשמח לשמוע ממכם. וזהו, אם אתם רוצים לספנסר, גם נשמח כמובן. זהו, ותהנו, תקבלו בבקשה את בוריס. היי, אני בוריס, קודם כל נורא כיף לארח אתכם, לפי הלוגו אתם יכולים להבין. כן, אז לפי הלוגו אתם יכולים להבין שאני ממיליו, אז נורא כיף. יש לנו צ'אלנג' של לדבר 10 דקות על React Suspense. בואו נתחיל מההתחלה, כן? אחת הבעיות, התלונות הגדולות שיש שם ל-React, זה שיש הבדל מאוד גדול במנטל מודל כשאנחנו כותבים React, לבין כשאנחנו כותבים JavaScript, כן? זה מתחיל מכל מיני חיות מוזרות, כמו use effect, כן, ספציפית אגב, שזה מגיע לדברים הסינכרונים, אבל יש גם, פשוט, יש פרדיגמות שהן נורא שונות, כן, אם אני כותב פונקציה סינכרונית בג'אבסקריפט, אני כותב פונקציה, היא רצה, היא עוצרת לעשות await על משהו, היא מסיימת לעשות await על משהו, ממשיכה וממשיכה לעשות עוד משהו, וכו וכו וכו. עכשיו, בריאקט, משום מה, המודל הזה לא תופס, ובדרך כלל בריאקט, מה שאנחנו עושים זה, אנחנו ברוט קומפוננט מוצאים את כל הקריאות, מביאים את כל המידע, ואז במקום בעצם לחכות ואז לעשות משהו, לחכות ולעשות משהו, אנחנו בעצם מחכים ומחכים ומחכים, עד שבעצם אנחנו פולטים מוצר שלם למשתמשים למסך.
עכשיו, עזבו רגע קוד, הקוד הוא לא כיפי לכתיבה, כן? כי אנחנו צריכים לחלחל אחרי זה את התוצאות של הקריאות האלה למטה, קונטקסט, עניינים. גם למשתמשים שלנו זה לא כיף, כי בעצם אנחנו מביאים את המשתמשים שלנו לאיזה מצב של מין 1 או 0, כן? הם, או שהם, הם מחכים עד שכל המידע הגיע, לא משנה אם זה למשהו חיוני או לא חיוני, ומשהו יותר גרוע זה שבעצם עם קריאה אחת נכשלת, בדרך כלל אנחנו מכשילים את כל המסך, למרות שיכול להיות שאני יכול לנתק חלק מהפונקציונליות, ועדיין לספק שירות. עכשיו, אני חושב שזאת חוויה קצת יותר טובה, כן? זה טוויטר, ואני לא יודע אם שמתם לב, זה גיף, אבל תכף זה יחזור על עצמו. שימו לב שיש להם כמה ספינרים, כן? בעצם הם טוענים מידע לכל חלק במסך הזה בנפרד. ומה שזה מאפשר להם זה קודם כל, ברגע שיש להם משהו משמעותי להראות, הם ישר מראים אותו ליוזר, אוקיי? אני יכול כבר לראות את הטרנינג ואחרי לראות את הפיד. ואם אחד מהם נכשל, למשל, לצורך העניין, אם הטרנינג נכשל, אני עדיין יכול לראות את הטוויט שלי, כן? אני חושב שזאת חוויית משתמש הרבה יותר טובה מהחוויה שהראיתי לכם קודם. והיום יש לנו המון ספריות דאטה פאצ'ינג, כזה New Age נקרא להם, React Query, Uses WR, מי שמשתמש פה ב-GraphQL, יש גם קליינטים שתומכים בזה, שהם מאפשרים לעשות משהו נורא מגניב, הם מאפשרים לנו לעשות בעצם את מה שראינו בטוויטר, בצורה מאוד פשוטה, כן? אנחנו יכולים, במקום לעשות את כל הפאצ'ינג ברוד, בעצם לעשות קולוקיישן של הקריאות בקומפוננטות, בעצם כל קומפוננטה יכולה לבוא ולהגיד, אני צריכה את האנטיטי, את המידע הזה, אני צריכה את המידע הזה, ואז יש ספריות שבעצם דואגות לכל המקניקס וכל הסימנטיקה של לעשות את זה בדרך הכי נוחה שיכולה להיות, כן? כי המון אנשים עושים פאצ'ינג ברוד, כי הם אומרים, רגע, אבל מה אם יש לי שתי קומפוננטים שצריכות את אותו מידע? אני יוצא שתי קריאות? לא, אז יש היום ספריות שבעצם פותרות את כל הנושא הזה, אני אומר לכם, מי שלא נכנס לזה, להסתכל, יש מגוון גדול של ספריות שמספקות את הדבר הזה. בעצם ככה אנחנו יכולים לממש את הנושא עם הלואודר, כן? בעצם כל קומפוננטה עושה את הפאצ'ינג שלה, הספרייה נותנת לה איזשהו state variable שבעצם אומר לה באיזה מצב הקריאה נמצאת, אנחנו יכולים להראות את הלואודר. עכשיו, אני חושב שזה קצת, זה לא משהו, כן? זה לא משהו מכל מיני סיבות, כן? זה לא משהו, כי קודם כל, אין לי שליטה על, בעצם אם אני רוצה להשתמש בקומפוננטות בכל מיני מקומות, אין לי דרך לבוא ולהגיד לעמוד שלי, שנגיד במקרה הזה, הקומפוננט הזאת והמידע שלה הוא קריטי, ובמקרה הזה הוא לא קריטי, אוקיי? למה? כי הלואודר הזה נמצא בפנים. מעבר לזה שכמובן אני לא יכול גם לקסטם את הלואודר הזה בהתאם לסיטואציה, כן, אני יכול להשתמש ברנדר פרופס וכל מיני פאטרנס כאלה ואחרים, אבל זה לא כיף. ובריאקט 18 הבא אלינו לטובה, יש את React Suspense, React Suspense הוא סטייבל, ואפילו ככה במחשכים אפשר להשתמש בו גם לדאטה פאצ'ינג, בסוד אני יכול להגיד לכם שהרבה מאוד חברות משתמשות בו לדאטה פאצ'ינג כבר מזמן, כן, שנים. בגדול אם אנחנו נורדים לגבי מה זה Suspense, כן, Suspense אומר שאני יכול להמתין לעבודה הסינכרונית שהקומפוננטה שלי מבצעת, אוקיי, ולהגדיר את ה-loading state, אוקיי? עכשיו, איך זה נראה? זה נראה בערך ככה, כן? נגיד, יש לי פרופייל טיימליין, ועכשיו הפרופייל טיימליין הזה מתחיל לטעון איזשהו מידע, ועוד לא סיים. מה שקורה, דמיינו את זה שזה כמו מין try-catch כזה, בעצם תחשבו שסספנס זה כמו await, כן? הוא בעצם מודיע לסספנס הכי קרוב אליו בעץ, וזאת נקודה קריטית, שכרגע הקומפוננטה שהוא עוטף לא מוכנה לרינדור, זה לא משנה מאיזה סיבה. אוקיי? במקרה שלנו, כי אנחנו נוצאנו קריאה סינכרונית, הקריאה הסינכרונית הזאת לא הסתיימה. אוקיי? ובעצם, שימו לב שהלואודר מוגדר מחוץ לקומפוננטה, אוקיי? ומה שיפה בסספנס זה שהסספנס זה סך הכל קומפוננטה בעצמה, לכן אני יכול להשתמש בו כמה פעמים שאני רוצה, והיא גם קומפוזבל, כן? זאת אומרת, במקרה הזה, שימו לב שאם הפרופייל דיטיילס לצורך העניין, יעשה איזשהו פאץ', אז הוא בעצם מתאפס בסספנס שנמצא למעלה. עכשיו, הדוגמה המעניינת יותר זה אם הייתי מוריד את הסספנס התחתון. מה שקורה זה שבעצם שתי קומפוננטות היו משתמשות בסספנס העליון, בעצם מה שקורה זה, בעצם אני מצליח בתור, בעצם to decouple את ההחלטה של איך המשתמש שלי חווה את ה-loading state, מבין איך שבעצם זה כתוב בקוד, כן? אני יכול ממש per case לקבל את ההחלטה הזאת, ובעצם לספק חוויית משתמש הרבה יותר טובה. זה כל מה שהיה להגיד, אני ממליץ לכם מאוד להיכנס לזה, לשחק עם זה, ה-API הוא כבר די סטייבל, אני חושב שכל ספרי הדאטה פאצ'ינג מודרנית תומכת בזה, אולי תחת איזשהו פלג,
וזהו, תודה רבה.